בעוד המדינה כולה מזדעזעת מהריגתה של הפעוטה יסמין וינטה על ידי הסייעת שלה בגן הילדים, כתבנו אלירן טל, אתה חושף הערב שעבריינית שסייעה לרצח עבדה עד לא מזמן גם היא בגן ילדים פרטי. כן, סיפור פשוט לא יאמן. התקשינו להאמין שהוא באמת נכון, בדקנו וגילינו. כן, זה נכון, עד כמה שקשה להגיד את הדברים האלה. מדובר באישה צעירה שהייתה שותפה לרצח, הורשעה, נשלחה לכלא נווה תרצה לשמונה שנות מאסר, השתחררה ובחרה לעבוד דווקא בגן ילדים כסייעת. הגננת ידעה שהיא הורשעה בפלילים, היא אמרה לה שהיא הורשעה במשהו שקשור לאלימות, הגננת לא טרחה לבדוק לעומק, בדיקה ממש פשוטה בגוגל הייתה מגלה בדיוק מה הרקע שלה ובאיזו עבירה היא הורשעה. במשך חודשים ארוכים היא עובדת בגן ילדים פרטי בחיפה, עד שההורים מזדעקים ואז היא מפוטרת. כל הפרטים, כולל העדויות המצמררות של ההורים, בכתבה שהכנו. גם אנחנו התקשינו להאמין לסיפור הזה. אישה שהורשעה בסיוע לרצח של בעל בכון ליווי שבו עבדה, נשלחה לשמונה שנות מאסר, וכשהשתחררה, החלה לעבוד כסייעת בגן ילדים פרטי בחיפה. הייתי בשוק, קשה לי לסלוח לעצמי עד היום, שלא באמת עשיתי את הבדיקות המקיפות והמקוד יותר בשביל הילדים שלי. מה ההמלצה שלך להורים? לבדוק קודם כל, לא לסמוך יותר אנשים. אני לא סומך יותר על גננים או גננות. אני בודקת, עכשיו יכול להיות שכן אני כרצייה, אבל אני פשוט בודקת כל שם של גננת או סייעת שעובדת בגן בגוגל, למחפש את כל קצת מידע, לבדוק שהכל בסדר, שלא היה שם משהו כזה מפחיד. אישה שסייעה ברצח, בעלת עבר פלילי, מטפלת בפעוטות בני יומם, לשמוע ולא להאמין. ההורים גילו על כך במקרה. הם כתבו לגננת, בעלת הגן. ידעת את זה? שאלה אחת האימהות. לא, עונה הגננת בלקוניות. ביקשתי תעודת יושר מכולם, היא אמרה שהיא לא יכולה כי יש לה תיק על תקיפה של בחורה, סיפרה הגננת. כלומר, הגננת ידעה שהיא מעסיקה כסייעת אישה בעלת עבר פלילי. ידעה והתעלמה. אנחנו מזועזעים, התינוק שלי בין השמונה חודשים, שלא דיבר ולא שום דבר, היא טיפלה בו אחרי שהשתחררה מעשה לשמונה שנים היא הייתה בכלב, וזה נערת ליווי שהייתה שותפה לרצח של הסטרוטור שלה, טיפלה בבית שלי בין השמונה חודשים. ההורים סומכים על הגננת. הגננת צריכה לעשות את הבדיקות המינימליות ולשמור על הילדים. לא יכול להיות מצב שגננת אומרת, אני לא ידע. לא יכול להיות מצב שהיא לוקחת מישהו שהיא לא בדקה אותה. לא יכול להיות מצב שסייעת אין לה לפחות רקע מינימלי, מינימלי, שהיא תשמור על הילדים שלנו. כמה מההורים הוציאו את ילדיהם מהגן, ולא מזמן הסייעת פוטרה מעבודתה. אבל השאלות הקשות לא מרפות. מדוע אין פיקוח כלשהו על הליך קבלת העבודה של סייעות וגננות? מדוע הגננת שידעה על העבר הפלילי של הסייעת בכל זאת קיבלה אותה לעבודה, אבל לא נדרשה לתת תשובות לאיש? ואיך אמורים להרגיש הורים ששולחים בבוקר את ילדיהם לגן ולא יודעים מי מטפל ביקר להם מכל? פשוט מזעזע. הראל, אנחנו שומעים שוב ושוב על מקרים כאלה שפשוט אין פיקוח והילדים מופקרים. וצריך לומר שכדי לקבל רישיון למונית אתה צריך להיות בלי רישום פלילי ותעודת יושר, נדמה לי, ובעוד כמה מקצועות לאו דווקא שמטפלים בילדים. זה מצד אחד. מצד שני, במיוחד בכל מה שקשור בגנים פרטיים, בעייתי להקים מערכת רגולטרית, כי כל אדם יכול בעצם להקים גן פרטי ולקבל ילדים. בראש ובראשונה צריך להגיד להורים, היום בעידן הגוגל מספיק להקליד את השם של הסייעות וכולי, ולראות אם יש משהו חשוד. זה גם תפקיד שלנו כהורים. כן. המדינה צריכה להיכנס לתוך הנושא הזה, כמו שאמרתי, אם למונית אתה צריך רישיון, אז אני מניח שגם כשאתה מטפל בילדים, אתה צריך כאילו להיות פחות לא מורשע בסיוע. וגם הגננות צריכות לפקח. כן. ולבדוק את מי הן מקבלות לעבודה בגן הילדים. קל וחומר. כן, בן בנו של קל וחומר. בואו.